הגמרא בנדרים מביאה את הגמרא. רבי יהושע בן קורחה אומר, גדולה מילה שכל זכויות שעשה משה לא עמדו לו כשנתרשל מן המילה. שנאמר, ויבגשהו השם ויבקש עמיתו. משה רבינו מגיע למלון ומגיע המלאך ורוצה להרוג אותו. אמר רבי, חס ושלום שמשה רבנו נתרשל מן המילה. זה לא הייתה שם התרשלות במצוות מילה. אלא כך אמר, המול ואת סכנאי, הוא היה במדיין. למול שם את הבן שלו, ואז לצאת לדרך, זה מסוכן. כי בדרך התינוק יכול למות, יש לו צער של המכה. המול ואשאה שלושה ימים, אולי אני אמול אותו ואני אחכה שלושה ימים, ששלושה ימים כתוב שזה הצער הגדול של אחרי המילה. המול ואשאה שלושה ימים, הקדוש ברוך הוא אמר לי, לך שוב מצרים. הקדוש ברוך הוא אמר לי ללכת למצרים, אז אני לא יכול לחכות. אז הוא היה חייב, הוא היה חייב שלו למול את הבן שלו. נו, אלא מפני מה נענש משה? אז למה הוא נענש? מפני שנתעסק במלון תחילה. שנאמר, ויהי בדרך במלון, ויבגשהו השם, ויבקש עמיתו. זאת אומרת, כשהוא הגיע למלון, כשהוא הגיע למקום שם הוא התאכסן, אז הוא קודם כל התעסק במצווה, במלון, ורק אחרי זה הוא התפנה למול. ועל העיכוב הזה, על העיכוב במילה הזאת, הקדוש ברוך הוא רצה להרוג אותו. שומעים דבר כזה? הוא התעכב על העיכוב, זה לא נדחה ביום, זה עניין של דקות. על הדקות האלה הוא נתחייב מיתה. הגמרא מסכת פסחים אומרת שכל היום כולו כשר למילה. אלא שזריזין מקדימים למצוות שנאמר וישכם אברהם בבוקר. אפשר למול כל היום. אז למה אברהם אבינו מל מוקדם בבוקר? זריזין מקדימים למצווה. כן, היום גם כמצוות מילה. זה תלוי בעדות. אצל אשכנזים משתדלים למול את זה על הבוקר. אצל הרב שטיינמן, מי שרצה שיהיה סנדק לבן שלו, אז הסנדק ההוא זה אחרי הנץ. יש מניין בנץ, אחרי הנץ ברית. יש כאלה עושים, 9 בבוקר, 10 בבוקר, על הבוקר עושים. זריזין מקדימים למצוות. יש כאלה שבגלל שהמשפחה מגיעה וזה נוח, ופה עושים בצהריים. אבל כי כל היום כולו קשר למצוות מילה. כל היום כולו קשר. אפשר למול כל היום. ביום השמיני, מתחילה עד הסוף, אפשר מהבוקר עד הערב. רק יש זריזין מקדימים למצוות. זאת אומרת, כשמשה רבינו לא מלא את הבן שלו כשהוא הגיע למלון, אז הוא לא עבר על מצוות מילה. הוא היה חייב לחכות עד אותו היום, כי השם אמר לו לצאת למצרים. אז הוא היה חייב לחכות. הגיע לאותו היום, ביום הזה, זה כל היום קשר למצוות מילה. אז על מה הוא נטבע פה? הוא נטבע פה על זריזין מקדים למצוות. לא על מצוות מילה, אלא על זריזין מקדימין, על זה הוא נטבע. אתם עושים לי מה שכתוב כאן? על זריזין מקדימים למצוות, משה רבנו מתחייב מיתה. לנו נראה שזריזים מקדימים למצוות, זה איזשהו עידור כזה, כן, למה לא, לעשות בזריזות, עניינים. על הזריזין, זה רק על הזריזין, לא על המצווה. המצווה הוא יעשה אותה, עוד כמה דקות. על הזריזין מקדימין, על זה מוישה רבינו התחייב בנפשו. ויבגשהו השם, ויבקש עמיתו. רצה הקדוש ברוך הוא להרוג אותו. נותן לנו קצת איזשהו מושג, לא מה זה מצווה. מה זה הגודל של הזריזין מקדימים למצווה? עכשיו בואו נחשוב על המצווה עצמה, כמה היא גדולה. אני אומר, המצווה, כן, לעשות כל מיני מצוות, שאנחנו כל היום מלא מצוות אנחנו עושים. בסדר, אני אעשה, ככה עושה, העיקר עושה. מצווה זה דבר גדול מאוד. זה עולמות. לא על המצווה, על הזריזין מקדימים למצווה. על הדבר הזה שצריכים, יש לך מצווה, תזדרז לעשות. על הזריזין מקדימים למצוות, משה רבינו היה אחר למות על זה. למות. זה על ההקדמה למצווה. אז מה זה המצווה עצמה? זה פחד לחשוב על זה. אלו דברים בפסח דוחין את השבת. קורבן פסח, עם י' ד' בניסן, שבו מקריבים את קורבן הפסח, יוצא בשבת. בשבת לא מקריבים קורבנות יחיד, רק קורבנות ציבור. תמיד של שחר, תמיד של בין ארבעים, מוספים. אבל קורבן פסח דוחה את השבת. אם זה נופל בשבת, זה דוחה את השבת. איזה דברים בקורבן פסח דוחים את השבת? שחיטתו, אי אפשר להקריב בלי שישחטו את הקורבן קודם. זריקת דמו, כי הזריקת הדם זה הדבר שהוא מרצה. ומחוי קרביו, זה הכוונה לנקות את כל החלקים שלו, והקטר חלביו.
קורבן הפסח, הבשר שלו, הוא הולך ליהודי שיקריב את הקורבן, וזה מצוות קורבן הפסח, לאכול את בלילה, אוכלים את בליל הסדר, אוכלים את הבשר. זה הקורבן של זה מה שאוכלים. מה זה הקטר חלביו? הקטר חלביו זה אותם חלקים מהקורבן שעולים למזבח, שזה מקריבים על המזבח. יש חלקים מקורבן הפסח, החלבים, שזה מקטירים על המזבח, מקריבים את זה. זה גם דוחה שבת. זאת אומרת, אם י' בניסן נופל בשבת, מעלים על המזבח את כל אותם החלקים ומקריבים אותם. זה משנה מסכת פסחים. אומרת הגמרא בפסוחים, אומר רבי שמעון, בואו ראה כמה חביבה מצווה בשעתה. תראה כמה מצווה בשעתה היא חביבה. שהרי כתר חלבים ואיברים ובדרים קשרים כל הלילה. אדם שיקריב קורבן ביום. את ההקטר, את ההקרבה של החלקים שעולים למזבח, אפשר לה, כל הלילה של אחרי זה אפשר לשרוף את זה על המזבח. זה לא צריך דווקא ביום. אפשר לעשות את זה בלילה. ואין ממתינים להם עד שתחשך. י' בניסן יוצא בשבת. שבת קודש. אז אני מבין טוב. מה שחייבים לעשות עכשיו, חייבים. אי אפשר להקריב את קורבן פסח בלילה, בליל תדבב. צריכים להקריב אותו ב' ביום. טוב, אז מה שחייבים, חייבים. הקטר חלבים לא חייבים, אפשר להקטר את זה במוצאי שבת, בליל הסדר, בלילה, כל הלילה יקטירו את החלבים, מה הבעיה? למה לעשות את זה בשבת? למה לדחות שבת על זה? זה הרי לכאורה חילול שבת. שבת זה דבר חמור מאוד. כן, המדרש מביא על שבת, אומר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אף על פי שנתתי קצבה לקץ, יש רגע שבו יבוא המשיח. זהו, סגור. יש כזה רגע. אבל יש גם אפשרות אחרת. אם עושים תשובה אפילו יום אחד, אני מביא אותה שלא בעונתה. אם עם ישראל חוזרים בתשובה, זה יעבור עוד לפני הזמן הזה. וכשם שמצינו שעל כל המצוות בן דוד בא, על שמירת יום אחד של שבת בן דוד בא. שבת, אם עם ישראל ישמור שבת אחת, מיד משיח בא. מיד. לא בזמן. מיד יגיע. למה? לפי שהשבת שקולה כנגד כל המצוות. שבת זה כמו שעם ישראל חזר בתשובה על הכל. אם כולם ישמרו שבת אחת, זה כאילו עם ישראל חזר בתשובה על כל הדברים שבעולם. מיד משיח בא. שבת שקולה כנגד הכל. לחלל שבת בכזאת צורה תעשייתית? להקטיר חלבים ואיברים של קורבן הפסח, אפשר שזה מוצאי שבת בלילה. למה להקטיר את זה בשבת בצהריים? למה? למה? אומר רבי שמעון, בוא תראה כמה חביבה מצווה בשעתה. זה נכון שאפשר בלילה, אבל המצווה לעשות זה מיד. זה כשר, אפשר גם כל הלילה של אחר כך, אבל המצווה עכשיו, זה הכי חשוב, זה עכשיו, זה הרגע. מצווה בשעתה דוחה שבת, שבת זה דבר חמור מאוד. דוחה את השבת. לא דיברנו פה על כן קורבן פסח או לא קורבן פסח. יהיה קורבן פסח ויהיה קטר חלבים, הכל יהיה. רק עניין לדחות את הקטר החלבים, לדחות אותו ללילה, אפשר בלילה, מה? למה בימים אפשר בלילה? לא, מצווה בשעתה, מצווה בשעתה. עושים לב, מה זה הכל? איך אומרים? על המצווה בשעתה, לא על המצווה עצמה. לעשות המצווה בזמן, בזמן הראשוני שלה. שזה דוחה שבת. זה פחד לחשוב. אם רק העניין של המצווה בשעתה זה כל כך אמור, בואו נחשוב על המצווה עצמה מה זה. אנחנו מדברים פה על מצוות שזה דבר שהוא גדול, דבר שהוא... לנו חלק גדול מזה שאנחנו לא חזקים במצוות. אנחנו לא עושים מצוות כמו שצריך. זה נובע מזלזול שלנו, אנחנו לא מבינים מה יש לנו עסק. אם מישהו נותן לך ביד איזה כלי זכוכית בין 700 שנה, אני אומר לך, תקשיב טוב, זה בין 700 שנה, זה מאוד יקר. אין עוד אחד כזה, זה פריט יחיד, אין. זה למוזיאונים, שווה עשרות, מאות אלפי שקלים. קח אותו בזהירות. אתה ספק אם נרצה לך להחזיק את זה בידיים, לקחת אחריות, וגם אם כן, באיזה זהירות, באיזה שימת לב, אנחנו מבינים שזה דבר מאוד יקר. יש לך מיליון מצוות ביום בידיים. ואנחנו זה עושה, זה, ככה, ככה, ככה. הלאה בבאלה, מה שבא, הולך, כן הולך, לא הולך. זה נובע מזלזול, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא... יש לנו מושג עם מה אנחנו מתעסקים פה? על הזריזים מקדימים רצו להרוג את משה רבינו. על הזריזים, לא על המצווה. על המצווה הוא יעשה, יעשה. על הזריזים מקדימים כבר התחייב מיטה. תראו מה זה מצווה, מה זה... הקדמה למצווה זה כבר שווה להרוג את משה רבינו. משה רבינו. תבינו, אם אין משה רבינו, אין מתן תורה, אין כלום. זה לא נתפס. חילול שבת העשייתי, כן? חילול שבת של...
מיליונים מעם ישראל. על מה? כי חביבה מצווה בשעתה. חביבה מצווה בשעתה. עדיף לעשות את זה בזמן. זה עדיף יותר מאשר חילול שבת. על המצווה בשעתה. לא דיברנו על המצווה או לא מצווה. יהיה קורבן פסח. הכל יהיה כדת וכדין כשר. זה כשר, אבל יש גם בשעתה. לעשות זה בזמן הראוי, המדויק, הכי מהר. על ההקדמה הזאת, כבר דוחה שבת. נו, אז מה זה המצווה עצמה? הגמרא בשבת מספרת, פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, הייתה יוצאה ברצועה שבין קרניה שלא ברצון חכמים. יש שם נידון. כן, במה בהמה יוצא. בשבת יש לנו איסור הוצאה שלו, של הבהמה שלו, בלי להיכנס לפרטים של ההלכות האלה. ויש מחלוקת. האם בהמה יכולה לצאת עם דבר מסוים או לא יכולה לצאת? רב לוזור בן עזריה, הוא אומר שיכולה לצאת. יכולה לצאת. והמשנה מספרת שמה, שפרתו של רבי אלעזר בן עזריה, הייתה יוצאה ברצועה שבין קרניה, שלא ברצון חכמים, נגד דעת חכמים. כך אומרת המשנה. אומרת על זה הגמרא. פרתו של רבי אלעזר בן עזריה, וחד הפרה ולה, מה היה לו רק פרה אחת? רב לוזור בן עזריה היה עשיר גדול. היה תנא, קדוש, עליון, אבל הוא היה מיליארדר. ועומר רב, ואמרי לו עומר רב יהודה, עומר רב, תריסר אלפי אגלה, אבי מעשה רב לוזור בן עזריה, מהדרי כל שעתה ושעתה. 12,000, כן, עגלים, הוא היה מעשר בשנה. זאת אומרת, היו נולדים לו בעדרים שלו 120,000 עגלים בשנה. 12,000 זה רק היה המעשר שלו. אז מה זה פרתו? פרה אחת הייתה לו? היה לו, לא יודע, מאות אלפי פרות. מה זה פרה? פרתו של רבי אלעזר בן עזריה. אומרת הגמרא, תנא, לא שלו הייתה. זה לא הפרתו שלו, זה לא הייתה הפרה שלו בכלל. אלא של שכנתו הייתה. היה לו לרבי אלעזר בן עזריה הייתה שכנה. והשכנה הזאת היא הפרה שלה, לא הייתה פרה אחת. הפרה שלה הייתה יוצאת עם הדבר הזה. ומתוך שלא מחבה, נקראת על שמו. הוא היה צריך להגיד לה, גברת, לא עושים ככה. והוא לא מחבה. לא מחבה, אז כבר נקרא כבר במשנה, נכתב כבר פרתו של רבי אלעזר בן עזריה הייתה יוצאת ברצועה שבין קרניה. הירושלמי מוסיף על זה. הירושלמי בשבס גם כן. אומר רב חנניה, פעם אחת יצא. זה לא שכל שבת השכנה שלו הייתה מוציאה את הפרה הזאת. פעם אחת זה קרה שהיא יצא. והשחירו שיניו מן עצומות. ועל הפעם הזאת שיצאה השכנה שלו הוציאה את הפרה שלה, רב לוזור בן עזריה צם צומות על גבי צומות, עד שהשיניים שלו ישחירו מרוב שהוא היה צם. כן? למה שהשכנה שלו יצאה שלא ברצון חכמים? שואל את הגמרא, ויש אדם נענש על שכנתו? למה הוא צריך לצום? השכנה שלו יצאה, מה זה קשור אליו? אומר הרב קירס דידמל אל המתחאה, שכל מי שספק בידו למחות ואינו ממחה, כלכלתו תלויה בו. רב לוזור בן עזריה יכל למחות בה, והוא לא מחה בה, אז הוא הרגיש שזה בגללו, אחריות שלו, אחריות שלו. שימו לב הרי מה מדובר פה. רב לוזור בן עזריה, הוא סובר שמותר לצאת ברצועה שבין קרניה. לדעתו זה מותר. חכמים חולקים, שאומרים שלא. עכשיו, זה לא שפרתו יצא, הוא שמע לכל חכמים. השכנה שלו יצא, וגם בסך הכל פעם אחת. וגם אז, מה? לא שהוא אמר לה להוציא. אלא הוא לא מחה בה. אחרי כל ההקדמות האלה, לא פרה שלו, והוא חושב שבכלל זה מותר לעשות את זה, וזה לא פרה שלו, וזה רק לעשות פעם אחת, וגם את זה רק שהוא לא מחה בה, לא שהוא אמר לה לעשות את זה, ועל זה הוא צם, לא יודע כמה פעמים הוא צם, הגמרא לא אומרת כמה פעמים, אבל הוא צם וצם וצם וצם, וחזר בתשובה, עד שהשחירו שיניו. אתם שומעים לב כמה רספקט היה לרב לוזור בן עזריה, כן, לא מהעבירה עצמה, הוא חושב שזה לא היה עבירה, הוא חושב שזה מותר לצאת. אבל לא ברצון חכמים, חכמים נגד זה. וזה לא שלו, זה של השכנה, אבל הוא יכל להגיד לה משהו, והוא לא אמר לה. על זה אין סוף צומות. על זה אין סוף צומות, עד שישחירו שיניו. נפגעו לו השיניים מזה. יש לנו מושג עכשיו, מה זה המצווה עצמה? מצוות זה דבר גדול. מצוות זה עולמות על גבי עולמות נצחיים על כל מצווה אחת. כל מצווה. זה משהו שהוא לא נתפס. אם היה לנו איזושהי הרגשה, כן? כשאנחנו נגשים לאיזושהי מצווה, היה לנו את ההרגשה הזו בידיים, להרגיש את זה. מדובר פה על משהו גדול, משהו גדול. היינו נזרים, נזרים, לא דוחים, לא זה, לא מזלזלים. היינו נבהלים מזה.
הרמח"ל במסילת ישרים כותב, אך הערה לכל ההמון, כן, ההמון זה אנחנו, המונים, הנה הוא בעניין השכר ועונש עצמם, בירות עומק הדין עד היכן מגיע, עומק הדין, אשר באמת ראוי להזדעזע ולהתחרד תמיד, פחד, לא מזועזע, חרד, כי מי יעמוד ביום הדין ומי יצדק לפני בורו באשר השקפתו מדקדקת על כל דבר קטן או גדול, הכל, הכל בחשבון. לכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הוא מגיד לאדם מה שיחו, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו מגידים לו לאדם משעת הדין. על הכל יבואו בחשבון, שיחה קלה איזה מילה בבית, מי עושה חשבון? גם את זה יביאו לו. עוד אמרו, וסביביו נסערה מאוד, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. אברהם, הוא אברהם האהוב לקונו, אברהם אבינו שהיה אהוב לקונו, מלנו כמו אברהם אבינו. אמר עליו, אברהם הוא אבי, לא פלט מן הדין מפני דברים קלים שלא דקדק בהם. גם כן, על דברים קלים שלא דקדק, קיבל עונש. על שאמר במדע כי ירשנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך ידוע תדע כי גר יהיה זרחה, בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. קיבל על זה 400 שנה לזרעו, פחד. מה, כי הוא שאל במדע כי ירשנה. על שקראת ברית עם אבימלך, בלא ציוויו של מקום. זה לא שאסור לכרות ברית עם אבימלך. הוא קראת אותו ברית. הוא לא שאל. הוא לא שאל ולא הצטווה על זה. עושה את זה מדעתו. על זה לבד. אמר לו, הקדוש ברוך הוא חייך, שאני משה בשמחת בניך שבעה דורות. דוד המלך, היו צמחקות עם הצאצאים של אבימלך. יעקב, על שחרה פה ברחל, שאמרה לו, אבא לי בנים. היא אמרה לו, אבא לי בנים. הצטערה מאוד רחל, לא היה לה ילדים. אמרה לו, אבא לי בנים, ועם מעין מתה אנוכי. אמרו במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך עונים את המעוקות? יעקב אבינו אמר לה, תחת אלוקים אני, אשר מנע ממך פריבטן, מה את רוצה? מה זה אבא לי בנים הזה? זה אצלי בידיים? אני לא הקדוש ברוך הוא. מה הוא ענה לה? כבר בשמיים מתבאים, כך עונים את המעוקות? אישה מצטערת, מה אתה עונה לה כזאת תשובה? מה אתה עונה? נתווה על זה. חייך שבניך עומדים לפני בנה. ולפי שנתן נדינה בתיבה כדי שלא ייקחה עשיו, עשיו, יעקב מאוד פחד שעשיו ייתן את עיניו בדינה שהיא פנויה. הוא רוצה אותה לאישה, הוא פחד מאוד על דינה, מתחתן עם עשיו. אמא שלה, לאה, הייתה בוכה כל החיים שלה. כן, שמא עיני הרכות, שמא יקח אותה עשיו. כי הגדול הגדולה, הקטן לקטנה, יעקב את רחל, ועשיו את לאה. עכשיו, הבת של לאה, דינה, יעקב הוא פחד. עשיו יבוא יגיד, טוב, את לאה לקחת לי. תביא את הבת שלה. הוא ירצה אותה. יעקב פחד מזה, אז הוא יחביא אותה בתוך תיבה, הסתיר אותה. אף על פי שכוונתו הייתה ודאי לטובה, ודאי שהוא יכוון הרי לטובה. אך לפי שמנע חסד מאחיו, אמרו במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, למס מראהו חסד. לא ביקשת להס... כאילו, אתה מנעת חסד מאח שלך. לא ביקשת לעשייה למהול, הרי ניסית להרל. לא ביקשת לעשייה דרך היתר, הרי ניסית דרך איסור. זה הסיפור של שכם בן חמור. יוסף, לפי שאמר לשר המשקים, כי אם זכרתני איתך, נתווספו לו 2 שנים בכלא. יוסף היה 12 שנים בכלא, היה צריך להיות 10 שנים. אבל הוא אמר לשר המשקים, זכרתני והזכרתני, נהנש עוד 2 שנים. עוד 2 שנים בכלא על מה שהוא אמר לשר המשקים, זכרתני? יוסף עצמו, על שחנת את אביו בלי רשותו של מקום, הוא חנת את אבא שלו, והוא לא ביקש על זה רשות. או לפי ששמע עבדך אבינו ושתק, כשהאחים אמרו לו עבדך אבינו, והוא שתק, לא אמר מילה. מת לפני אחיו. מת בקיצור ימיו. יוסף מת הראשון. יוסף זה האח היחיד שמוזכר בחומש בראשית, שהוא נפטר. שאר השבטים מוזכרים שנפטרו בחומש שמות. יוסף מוזכר בחומש הראשון שנפטר. חוץ מבנימין הוא היה הכי קטן. הכי קטן. ההגיוני שהוא ימות האחרונים. לא, הוא נפטר ראשון. דוד, לפי שקרא לדברי תורה זמירות, נהנה שנכשל בדבר הוזף ונתערבבה לו שמחתו. מיכל, לפי שהוכיחה את דוד במשך רקד בחוץ לפני הארון, חל בת שאול. כן, זו ההפטרה של פרשת שמיני. נהנשה שלא היה לה ולד אלא במותה. לא היה לה ילדים עד שהיא נפטרה, רק שנפטרה ילדה. בפטירה שלה היא ילדה ונפטרה. חזקיהו, חזקיהו המלך. חזקיהו המלך היה אמור להיות המשיח, זה אדם גדול שבגדולים.
לפי שהראה אל שרי מלך בבל את בית נחותו, נגזר על בניו להיות סריסים בהיכל מלך בבל. הילדים שלו, הצאצאים שלו, יהיו סריסים אצל מלך בבל, על מה שהוא הראה את האוצרות של בית המקדש לשרי בבל. אתם מבינים מה שכל הרשימה הגדולה הזאת שמביא הרמח"ל כאן, הרי חייב להיות איזושהי קורלציה בין החטא לבין העונש. כן, אם יוסף מת בקיצור ימים, לקחו לו שנים מהחיים שלו. עונש כזה חמור, עונש כזה חמור. אברהם אבינו, 400 שנה לצאצאיו, חזקיהו, מיכל בת שאול, זה עונשים מפחידים. עכשיו, לא כל הדברים פה זה עבירות, לא הציווי, לא היה זה, כל מיני דברים. אתם, עכשיו בוא נחשוב, אז על מה שכן ציווי, מישהו עובר על מצווה. זה רק מראה לנו מה הגודל, מה האחריות. יהודי חי את החיים שלו. חושב, הוא חי, הוא עושה, הוא הלך, הוא בא, לא נורא, לא קרה שום דבר. כל מיני מילים כאלה, אנו חיים, זורמים. תסתכלו תמיד את החטא ואת העונש, מה שחזל מספרים לנו, מה שהתורה מספרת לנו, דברים הרי מבהילים. זה רק מראה לנו כמה גדולים הדברים. מדובר פה על דברים גדולים מאוד. שתייה הכי קטנה, דברים לא, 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 כבר זה... פחד העונש. זה רק מראה לנו, כן? אני לא... כן, כשאנחנו רואים כאלה דברים, אז אנחנו אומרים כמה חמור עבירת מצווה, כמה חמורה עבירה. אני לא רוצה שניקח את זה למקום של חמור, למקום של פחד, למקום של יראה כזאת של... כי אם אדם הוא כל הזמן הוא עובד את השם מתוך איזה יעבירה, יגנו, יהיה פה, יהיה שמה. אז כל החיים הוא זה, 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 זה סיוט אחד גדול לחיות ככה. לא מדובר פה עכשיו, לא להסתכל על החומרה מצד העונש. אני מתכוון לומר, מהעונש אפשר לראות, מהעונש החמור, כמה גדול הדבר. זה לשים לב. נותנים לך משהו ביד, זה פחד לראות. אתה יודע מה שיש לך בידיים? מה השאלה? מה השאלה? מה השאלה? אם אדם ייתנו לו, כן, אני יודע מה, לא עלינו, כן, הוא נפרד מקרוב משפחה, אומרים לו, שמע, יש לו עוד 5 דקות, רוצה להיפרד זה עכשיו. פתאום יש לו טלפון. מה הטלפון עכשיו? הוא נפרד מקרוב משפחה? לא מדובר פה עכשיו על שכר או על עונש. עזבו את השכר והעונש, זה גדול. פעם אחרונה להגיד לאמא שלום, פעם אחרונה להגיד לאבא שלום. מה זה עכשיו טלפון, עסקה? מי בעצם? תעזוב אותי עכשיו. לא מדבר על שום דבר. זה דבר גדול. אומר המסעד ישרים, הערה לכל הימון, תסתכלו מהשכר והעונש, תראו כמה הדברים גדולים. לא עכשיו שנתחיל לעבור את השם, פחד, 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 בלו, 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 בלו. לא זה, לא, לא להיות מסויתים. ההפך, מכולם, מקום של חיוב, מקום של להבין את הגדלס של הדברים. זה הכל גדול, איזה פלאי פלאות, למה אנחנו מתעסקים פה? ברור, לא נתן לנו קטנטנים שבקטנים, להתעסק עם דברים נפלאים. וכל אירוע זה אירוע של פעם בחיים. אם יש לי אפשרות ללמוד הרגע תורה, אם יש לי אפשרות ללמוד הרגע תורה, הרגע הזה לא יחזור, זה אפשרות של פעם בחיים להרגע הזה. הרגע הזה לא יחזור. אפשר ללמוד תורה ברגע הבא, בעוד 2 רגעים, בסדר, אפשר. אבל את הרגע הזה, זה הזדמנות של פעם בחיים. מצוות של נטילת לולב של א' של סוכות, לא חוזרת. א' סוכות הזה, יש פעם אחת מצווה, לא חוזר. יש מחר מצווה אחרת. אבל המצווה של היום, אין, זה פעם בחיים. כל מצווה היא פעם בחיים. אתה, יש לך עכשיו רגע, קיבלת רגע, אתה יכול לנצל אותו או שלא. אתה יודע מה יש לך בידיים עכשיו? עולמות. עולמות, צא ולמד, תראה על אבותינו הצדיקים הקדמונים, לא על זה, לא על עבירות. הוא לא הצטווה, לא זה, הוא קרא לזה זמירות, כל מיני דברים כאלה של, אנחנו לא כך קולטים אפילו מה העבירה שם בדיוק. תראו איזה עונש מקבלים על זה, תבינו על מה מדובר פה, כל תנועה, כל הגה, כל זיז, כל דבר זה דבר גדול. זה נותן לך בידיים, תראה אם אתה משחק. דבר כל כך גדול. נותן לך בידיים, אתה מבין לבד? לא עכשיו אם זה ישבר מאיפה אני אשלם, לא, לא, זה. דבר גדול. אם עכשיו היו מוצאים, אני יודע מה, בארכיאולוגיה, כן? היו מוצאים את ה... אני יודע מה, היו מוצאים ליד מערת המכפלה איזה כלי של אברהם אבינו מחרס. יש איזה ערך כמה זה שווה? אם אנשים מוכנים מיליונים על זה לשלם. אברהם אבינו כתוב, אברהם בן תרח, כתוב, זה שלו. כשניתנו לזה למישהו בידיים להחזיק, כן, אני זוכר שסיפר לי את זה רב משה שפירא. הייתי בשיעור אצלו, והוא סיפר שפעם הכניס אותו באוקספורד, באוניברסיטה, באנגליה. הכניס אותו לפני ולפנים, ונתנו לו להחזיק ביד שלו
כתב יד הרמב״ם, את כתב ידו של הרמב״ם. רמב״ם בכתב ידו של הרמב״ם, מה שהרמב״ם כתב. כן? אתם יודעים כמה זה שווה דבר כזה? אבל הוא לא חשב מה יקרה אם ומה יקרה ש. פשוט להחזיק את זה בידיים. הוא אומר, אני בכיתי כמו תינוק. להחזיק נייר שהרמב״ם כתב אותו, שהרמב״ם החזיק אותו בידיים. הרמב״ם, הרמב״ם עצמו, בידיים שלו. אתה מחזיק בידיים מה שהרמב״ם בכתב ידו כתב. זה פשוט גדול, זה גדול על החיים. אבל תבינו, יקיריי, כל מצווה היא פי אלף מזה. וזה יש לנו בידיים כל יום, כל יום, כל היום. אבל אנחנו לא מעריכים נכון. אז ממילא כל מה שאנחנו עושים נראה בהתאם. מה אומרת שהמלאך מיכאל, הוא בפריחה אחת, הוא עובר מסוף העולם ועד סופו. כשאני רואה כזה חזל, זה אומר שבפריחה אחת, כן, זה, יש אחד בפריחה אחת ושתי פריחות, כאילו כמה... עכשיו, לא מדובר על איזה מהירות הוא עושה את זה, הכוונה איזה השגות. המלאך מיכאל יש לו השגה שהוא תופס את הכל במכה אחת, תופס. תפיסה רחבה מאוד, זה גדלות אדירה של מלאך. יש לנו בכלל, כן, תחשבו, מלאך מיכאל, מיכאל זה מה נקרא שר ישראל, זה שר שלנו, של עם ישראל. תופס את הכל, דברים גדולים. מדובר פה על העולם שלנו, כל העולם, כן? עם מלאך הזה הכי גדול, כן? הגמרא אומר, זה בגמרא. מיכאל באחד, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע. אליהו הנביא, כן? הוא משיג את זה בארבע פעמים, לא בפעם אחת. זה על העולם שלנו. המצוות הן בעולם שלנו. לנו נדמה שאולי יש את העולם הזה, יש את העולם הבא, יש גן עדן, יש גיהנום. רבותיי, בעולם הזה, הגן עדן, הגיהנום, העולם הבא, הכל בעולם הזה. יש לנו מושג מה זה מצווה אחת? איזה השגות, איזה נצחיות זה? זה דברים גדולים. והכל פה, הכל נמצא פה. לא נראה שפה, שום דבר. לא, הכל פה. דברים גדולים, עם זה יש לנו בידיים. זה מה שקיבלנו, זה הדברים שנמצאים אצלנו בידיים, במשכן. כן? כל דבר, כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה. זה יכול להיות באבנץ, זה יכול להיות בקרשים, וזה יכול להיות בציץ. שבציץ, פיתוחי חותם, שם הכותבים, קודש להשם, שם הבאי, על המצח של כהן גדול. כן, שהכהן גדול מצווה לו להסיר את זה מהרוב, זמן העבודה, או בכל משהו בית המקדש, מחלוקות, לא משנה, אבל... כל הדברים, קטן כגדול, זה כאשר ציווה השם את משה. כאשר ציווה השם את משה, כל המצוות שלנו זה כאשר ציווה השם את משה. קטן כגדול. ציווה השם מצווה, ציווי, זה מלשון צוותא. כשאדם עושה מצווה, כן, זה מתקשר לדברים שדיברנו בשיעורים האחרונים. הוא הופך להיות ככה עם בורא עולם, בצוותא עם בורא עולם. יש לך משהו גדול יותר מזה? יש לנו משהו יותר גדול מלהיות בצוותא עם בורא עולם? להיות ביחד, חובר. חובר ביחד אני אביר אוילום. אפשר לחשוב על זה. אז בוא עכשיו שכר ועונש, לא מי מדבר על זה בכלל. כן, אם השמיים עכשיו היו נפתחים, והשכינה הייתה מתגלה פה עכשיו, השכינה. כן, ואתה אומרת לאחד מאיתנו, בוא, שב לידי רגע דקה. זה משהו לך. זה מצווה. מצווה זה נצח. מצווה זה נצח. דברים שהם... כן, כשאנחנו רואים, המשנה שהבאנו, משנה בפרקי אבות, אנטיגונוס איש סוחו. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא יבואו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. הוא אומר, רבותיי, אתם יודעים מה אתם מתעסקים? אתם מתעסקים עם דברים של נצחיות, דברים שהם גדולים. תעזבו עכשיו פרס, לא פרס. מי מדבר על זה? מי מדבר על זה? מישהו מוכן להאריך או בשביל כסף או לא בשביל של כסף? מוכן לפספס את השתי דקות האחרונות להחזיק לאמא שלו את היד לפני שיוצא את העיניים לתמיד? תחזיק את היד, אמא, אמא, להגיד, אמא שלי נפטרה, אני יודע מה זה. אם מישהו היה מוכן לתת את הרגע הזה, להחזיר אותו בחזרה אליו לרגע האחרון, מישהו יגיד לי, בשביל 100 שקל, אין לזה ערך בכלל, אין לזה בכלל מילים, זה לא נתפס בכלל. תת יד לאמא. דקה האחרונה, לפני שאומרת יפה שלום, זהו, לא חוזר יותר. לא חוזר יותר. אומר לנו אנטיגונוס, תעזבו עכשיו לא בשביל הפרס, לא פרס, אחר, עונש, זה לא עכשיו ה... לא זה הנושא בכלל. אדם שמבין עם מה הוא משחק בידיים, זה לא שכר ולא עונש. זה לא שכר ולא עונש, זה הרבה יותר מזה. כשאדם הוא כל הזמן הוא בראש שלו, משחק עם שכר ועונש, אם אני אעשה, יהיה לך גן עדן, לא תעשה את כבל עונש, אתה משחק עכשיו עם צעצועים של ילדים. זה מראה שאתה בכלל יצאת מהעולם האמיתי של המצוות, אתה לא מבין בכלל מזה מצוות, יש, אתה לא מבין איזה כלי יש לך בידיים. עקום לך, תשמע, אם זה ישבר, אתה תשלם כנס. זה טיפשות. אתה יודע מה יש לך בידיים? זה נכס לדורות.
זה דבר של דורות. יש לך את כתב יד, כתב יד קודשו של הרמב״ם בידיים. הרמב״ם נמצא בידיים עכשיו. זה לא משנה מה יקרה אם... זה לא הנושא, אתה בוכה כי זה אצלי בידיים. אתה מתרגש. אתה מתרגש. אתה מתרגש. שותן לך דבר כזה ביד. זה גדול, זה גדול על הכל. מי מדבר על השכר ועל עונש? זה לא המשחק בכלל, לא על זה המדובר. זה לא נושא. במתן תורה. קיבלו תורה, אחרי זה עשו עגל. אחר כך אומר, הקדוש ברוך הוא, שלחתי מלאך לפניך. אני לא הולך אתכם יותר. אני אשלח מלאך. כן, הוא ילחם, הוא יעשה את הכל, וגרשתי, הקנעני, הכל, אל תדאגו. אבל יהיה מלאך, מלאך יעשה, זה לא אני. לא אלה בקרבך, כי עם כשעורף אתה. עם ישראל שומע את זה, הם יקבלו את ארץ ישראל באותו מידה. מה, המלאך לא יודע לעשות את העבודה? אם הקדוש ברוך הוא אומר שהוא ישלח, זה ישלח, זה בסדר, הכל בסדר. מה שצריך להיות יהיה. זה לא עניין אותם. כתוב בתורה, וישמע עם את הדבר הרע הזה, והתאבלו ולא שטו איש את דיו עליו. כי ברגע שהייתה להם ביד את התפיסה הגדולה הזאת של להיות עם הבורא עולם ביחד, את הצוותא הזו עם הבורא עולם ביחד, פתאום כשאומרים להם לא יהיה את זה יותר, חרב עליהם עולמם. אז יהיה ארץ ישראל, הכל יהיה, הכל יהיה. אם הלך, לא איתם. אומר משה רבנו, הלא בלכתך עמנו. ויאמר אליו, אם אין פניך הולכים אל תעלינו מזה, הלא בלכתך עמנו ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. במה אנחנו שונים מהגויים? במילים שלה, וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול. כי אנחנו קרובים אליך. אנחנו עסוקים בצוותא איתך, מצוות. עכשיו פתאום מלאך? לא רוצים מלאך. לא מדובר פה על שכר ועל עונש, הכל יהיה אותו דבר, תקבלו מה שצריך, הכל יהיה בסדר. לא זה העניין. היו אבלים. משה רבנו נלחם על זה, שלא, הלא בלכתך עמנו. ונפלינו, תהיה, בזה אנחנו שונים, יש פה אפליה, בזה אנחנו שונים, שם השם נקרא עליך. את זה מה שהם רצו. מדובר פה על דברים גדולים, לא מדובר פה על דברים קטנים. כשזה אצלך בידיים, נו, איך אתה מתנהג? כשאנחנו מרגישים קרירות במצוות, אנחנו בקושי לשכר מזיז אותנו, בקושי עונש, אנחנו משחקים עם דברים קטנים, ילדים קטנים. דברים קטנים. זה לא המגרש האמיתי, זה לא הדבר הנכון. לתפוס את ההיקף, את העוצמה של הדברים, ממילא יש לנו חרדת קודש. זה אומר לנו הרמח"ל. זה אומר לנו הרמח"ל. אשר באמת ראוי להזדעזע ולהתחרד תמיד. להזדעזע, להיות חרד. מגיע עכשיו מצווה. חביבה מצווה בשעתה. דוחה שבת. דוחה שבת. מצווה בשעתה. על זריזים מקדימים למצווה. זריזים מקדימים למצוות. על מה זה רצו מוישה רבנו להתחייב מיטה. אפשר להבין את זה? מוישה רבנו היה צדיק. היה צדיק, היה לו חשבון. לא, אבל אתה עיקבת את המצווה בכמה דקות. למה אתה מעכב? על זה, על זה, על זה כבר, על זה שווה מיטה. על זה שווה מיטה. נו, אז מה זה המצווה עצמה? זה בידיים שלנו, הדברים הענקיים האלה. זה פרד לחשוב. הגאון מווילנה אומר, כל מצווה ומצווה שאדם עושה, הרי הוא כשולח דורון למלך. אדם עושה מצווה. כאדם עושה מצווה, אז זה כמו שהוא שולח מתנה למלך. אנחנו, כשאנחנו לא שולחים מתנה למלך, אנחנו קונים מתנה לחבר, לאבא, לאישה, לא משנה. קונים מתנה. כמה תשומת לב אנחנו שמים, קונים את הדבר, באיזה קופסה עוטפים את זה, אחר כך שמים כרז, נייר סרי, סרט יפי שככה יהיה. כשולחים דורון למלך, זה לא רק המצווה עצמה, זה כל העיתופים שלה. זה הקפדה על כל המסביב. ואיך מביאים את המצווה. אתה לא מביא לזה את המתנה. כן, אדם שמגיע, חוזר הבית, מביא לשתום מתנה, או לא ככה, הוא יקחי. לא, תשמעי, קניתי לך, הייתי בחנות. זה אירוע מזה. איך הוא עוטף את זה יפה, ואיך שהוא מסדר את זה. כן, תסתכלו כשאנחנו אוכלים אוכל. כן. אז האוכל זה אוכל. אבל אינו דומה אוכל שהוא מוגש בצורה מבוזה, לא בצורה מכובדת, לבין אוכל שמוגש יפה. נגיע אורחים, מוצאים כלים יפים. מה זה משנה? זה אותו אוכל. אותו אוכל זה נכון, אבל זה לא, זה לא אותו דבר, נו מה, זה לא אותו דבר. יש את כל הקישוטים, כל המסביב. שמה תאמר כל הרוצה לקפוץ קופץ, אז מי שרוצה, מצווה יאללה שיעשה אותה. אומר הגאון מווילנה, לא, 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 תלמוד לומר, מיקר חסדך אלוקים, ובני אדם בצל כנפיך יחסיון. תדורון למלך,
אתה נותן מתנה לבורא עולם, לא לחבר, לא לאבא, לא לאמא, לא לאח, לא לאחות, לא לאשתך. זה מתנה לבורא עולם, דורון לבורא עולם. זה מצווה. כמה הכנות צריך להיות מסביב זה? לא במצווה עצמה, לא במתנה, במסביב שלה. מה יקר חסדך? מה יקר חסדך אלוקים? האפשרות להיות בצוותא עם בורא עולם. זה הרי מה שאנחנו עושים פה. נותן דורון למלך. דוגמה שבת. שבת הרי עניינה זה מנוחה. למתת מלאכות שבת, עניינם סביב המנוחה. וזה כל הפסוקים. כן, כי יום זה גדול, כן, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך לא תעשה כל מלאכה. אתה או בנך או ביתך וכו'. ברכת המזון אנחנו אומרים, כי יום זה גדול וקדוש לפניך, מה? לשבות בו ולנוח בו, באהבה כמצוות. יש עניין לנוח, עניין המנוחה. ואנוך ובא כל ישראל מקדשי שמך. שבת זה מנוחה. תגידו לי, שבת נגמרת בלמתת מלאכות שבת? לא. לשבת יש גם כן קישוטים יפים גם מסביב למלאכות שבת. הקלל של שבת מכל המעשים, ביום השביעי נתעלה וישב על כיסא כבודו, שמה? תפארת עתה ליום המנוחה. תפארת, תפארת זה יופי. תפארת עתה ליום השבת, ליום המנוחה. שבת זה מנוחה, יש לה עטיפות למנוחה הזאת. עיקר השבת זה מנוחה, למתת מלאכות. מה מותר לעשות? מה אסור לעשות? שכמו שאסור לעשות בשבת. אבל יש עוד עיטופים לזה, תפארת, יופי, דברים שמסביב לזה. אם תשיב, כן, פסוק בישעיהו, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת על השבת עונג, לקדוש השם מכובד וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר. זה הפסוק, אומר על זה, אומרת על זה הגמרא בשבת. וכיבדתו מעשות דרכיך, שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול. יש בגדים לשבת. תלבש יפה. מה זה קשור? אני שומר שבת עם בגדי יום חול, מה הבעיה? אני שומר שבת, מה? אני נח. לא עושה מלאכות, שובט, כמו שצריך. מה עכשיו בגדים? אבל איך אתה מביא את השבת לבורא עולם? אתה מביא אותו כמו איזה שבת, בגדי שבת ובגדים אחרים. זה לא קשור למלאכות שבת. זה קשור לעיתופים, לתפארת עתה ליום המנוחה, זה היופי של השבת. מעשות דרכיך שלא יהיו הילוכחה של שבת, כי הילוכחה של חול. איך הולכים בשבת? הולכים, צורה אחרת. ממצוא חפצך, חפציך אסורים, חפצי שמיים מותרים. אל תעסק עכשיו עם שטויות, שבת רוחניס, דברים רוחניים. חפציך אסורים. ודבר דבר שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. יש כאלה אנשים, אני הכרתי אחד כזה, בשבת לא מדבר דברי חולין. לא מדבר דברי חולין. הייתי אצלו בבית בשבת, כן? אם הוא מדבר בדברי תורה, הוא מדבר. לא דברי תורה, לא מדבר. הוא לא כופה על כולם, יש בשולחן היה דיבורים, מדברים, שק, שטויות, מדברים. מה נשמע, מה קורה, מה זה? הוא לא. שומעים אותו משהו שלא קשור לרוחניות? לא מדבר. שלא יהיה דיבורך ודבר דבר, שבת זה דיבורים אחרים, שבת זה יום אחר. מה זה קשור למלאכות שבת? לא קשור. זה קשור לזה של שבת, יש לה תפארת עתה. שבת היא עטופה בהמון דברים. וקראת על השבת עונג. יש עניין לענג את השבת, אנחנו אומרים את זה בפיוטים בשבת, להתענג בתענוגים, ברבורים, סלב ודגים. יש כל מיני, השבת לענג אותה. לאכול, אוכל טוב, דברים טובים. מה זה קשור למלאכות שבת למנוחה? מה זה קשור? תאכל סלט עם גבינה, עם חביתה, מה יש? מה? עיקר לנוח בשבת, לא לעשות שום דבר. לא. שבת, שבס קוידש. זה העיתופים של המצווה, זה לא, זה הכל זה מסביב, תראו כמה דברים יש לשבת. אנחנו אומרים את זה במוסף. תיקנת שבת, רצית קורבנותיה. שבת, חוץ מזה שיש את המנוחה בשבת, לשבת יש קורבנות מיוחדים. שבת, יש לה גם קורבנות מיוחדים. שבת זה גם, אחד מהדברים שעוטפים את השבת, זה קורבנות השבת. יש קורבנות מיוחדים שאין בהם אחרים. ציווית פירושיה עם סידורי נסחיה. לשבת יש גם נסחים מיוחדים. יש קורבנות מיוחדים, ויש גם נסחים מיוחדים. מענגיה לעולם כבוד ינחלו. מי שמענג את השבת, לא מי ששומר שבת. מי שזוכה לענג את השבת, יש כבוד מיוחד שהוא מקבל. מענגיה לעולם כבוד ינחלו. תועמיה, חיים זכו. יש גם חיים מיוחדים למי ששומר שבת. חיים מיוחדים.
גם אוהבים דבר רע, גדולה באחר, הוא גם מקבלים גם גדולה. מי ש... כשכתוב את זה בסידור, זה לא כזה... היו צריכים לכתוב קטע, אז כתבו מילים, שיהיה יפה. זה לא משורר. זה הכל זה ברוח הקודש נכתב. סידור זה דבר שהוא פחד פחדים. אנשי כנסת הגדולה, זה פחד לחשוב. כל מילה, בדויק. שבת, שבת זה למציאת מלאכות, זה נכון, אבל שבת של התפארת, אתה, יש לה הרבה הרבה... הדבר הזה גדול על העולם, זה לא רק בשבת ככה, בהרבה מצוות זה ככה. כל ההכנות למצווה, איך אתה ניגש למצווה, עושה את זה ככה כמו... למה? למה? הכל בשימת לב, הכל בהרגשה. מדובר פה על דברים גדולים, צריך לדעת את זה, צריך לדעת את זה. וערבה לה השם הלכת יהודה וירושלים כי מעולם וכשנים קדמוניות. כך אומרים את זה כל, כל סוף תפילת 18 אנחנו אומרים את זה. וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים, כימי עולם וכשנים קדמוניות. מה זה כימי עולם? כשנים, זה פסוק מלאכי. מה זה כימי עולם וכשנים קדמוניות? אז אומר המדרש, כימי עולם, כימי משה. זה משה רבינו במדבר, במשכן, היה שם קורבנות. וכשנים קדמוניות, כשני שלמה, השנים ששלמה המלך היה המלך, שזה השיא של עם ישראל. איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו. זה הכי קרוב למה שיהיה לימות המשיח, תקופת שלמה המלך. אז וערבה לה השם מנחת יהודה וירושלים. לעתיד לבוא, אנחנו מתפללים שזה יהיה. כי מעולם וכשנים, כמו שהיה אצל מוישה רבינו, כמו במדבר, היה מן וסלב, ענני כבוד, מוישה, ארון, מירי, וואה, שלושת הרועים. אפשר לתאר מה זה. או כי מי שלמה, שזה השיא, שיא, שיא שהיה. זה פירוש אחד במדרש. פירוש שני, רבי אומר, רבי זה רבי יהודה הנשיא. כימי עולם, כימי נוח. הוא גם הקריב קורבן. וכשנים קדמוניות, כימי הבל, שלא הייתה עבודת כוכבים בימיו. הבל הביא קורבן, גם קין הביא קורבן. אתה מדוע, קין הביא קורבן, וגם הבל הביא. כשהבל הביא את הקורבן שלו, באותו זמן, עוד לא הייתה עבודה זרה בעולם. זה רק התחיל אחר כך. לא היה עבודה זרה בעולם. אז אנחנו מתפללים ש... וערבה לה השם מנחת יהודה, כי מעולם וכשנים קדמוניות, כמו התקופה של הבל, שהיה קורבנות בלי שהיה בעולם עבודה זרה. אז מה רגע, מה כתוב כאן? יש בית מקדש. 2,000 קילומטר, כן? רדיוס מסביב לבית המקדש, אין שום עבודה זרה. אין. 10,000 קילומטר, אין. יש איזה אינדיאני, כן, שיושב... לא יודע מה, איפה שם, בקנדה, או בצפון אמריקה, או בדרום אמריקה, והוא מקטר עכשיו איזה משהו לשטויות שלו. מה זה קשור? זה מפריע משהו לקורבנות בית המקדש? פה הכל נקי, טריטוריה נקייה, הכל זך וקדוש, מקרבים קורבנות, כולם, כמו שצריך. יש איזה מישהו, או ביפן, או בסין, איזה מישהו שם עושה משהו לבודה שלו, מקריב, סקטורת, צורף משהו. זה מפריע? מה זה מפריע? אנחנו מפעלים שיהיה קורבנות בצורה כזו נקייה, שהקורבנות יעלו ושלא יהיה שום דבר בעולם, הכל העולם יהיה נקי, רק קורבנות להשם. אנחנו בשכל שלנו לא מבינים מה זה קשור, אתה עושה מה שאתה עושה משהו, זה מאוד קשור, זה שמה זה שמה, פה זה פה. לא, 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 לא. בצורה משלית, כן, רבי ירוחם אומר, משל למה הדבר דומה? אדם שהוא מבשל אוכל במטבח, זה לא מספיק, כן, שכל האוכל יהיה ממאכלים, בטיב משובח, כן? יש אחד עושה עוגה, שם קקאו בפנים, יש אחד עושה עוגה, הוא ממיס שוקולד ממש. העוגה תצא אחרת. גם קקאו זה בסדר. אבל שוקולד ממש מומס, זה יותר טעים, זה יותר... כשאתה עושה מחומרים משובחים יותר, התוצאה יצאת בדרך כלל משובחת יותר. חוץ מזה צריך להקפיד שהכל יהיה מדויק, כל המינון, שכל אחר כל המתכון שיהיה כמו שצריך, זה יעשה אוכל טעים. צריך גם להקפיד שהכלים יהיו נקיים, שלא יהיה טעמי לוואי בתוך המזון, מהכלים לא נקיים, יש שאריות מהבישול הקודם, זה נותן טעם באוכל, שכלים נקיים. זה נכון, זה הכל מוסיף, מוסיף, מוסיף. אבל טבח טוב יודע שאם יש במטבח אשן, האשן ידבק גם באוכל. אדם שיש לו טעם עדין, ירגיש באוכל, יש לו טעם של שרוף, טעם של אשן בתוך האוכל. צריך שגם כן האטמוספירה שסביב האוכל תהיה נקייה. לא מספיק האוכל. עשייה של מצווה זה לא רק המצווה עצמה. כל האטמוספירה צריכה להיות מזוקקת. קורבן מעולה זה כמו ימי הבל. קורבן שכשמקריבים אותו אין שום דבר בכל העולם. כל חללי העולם. כן?
שעושה עשן מסריח. מה זה קשור? זה שמה, אני פה, פה קדושים, שמה, שזו שטויות שמה, מה זה קשור? זה גויים, זה לא, מה זה קשור? קשור, קשור. יש ריח. זה והערבה להשם, כבר חסר בערבות, זה כבר, זה לא זה. זה כבר לא זה. זה כבר לא זה. שמי לב, מה זה מצוות? זה עוצמה של מצוות. זה פחד לחשוב על זה. נו, אז הכל כל כך גדול, כל כך מפחיד. איך אומרים, אנחנו, כן, ממרום קוטנינו, אנחנו הרי קטנטנים שבקטנטנים, אנחנו אלופי הקטנים שבעולם. בכל הדורות לא היה קטנים כמונו. ממש. יש לנו השגות ענקיות בלהיות קטן. יש לנו השגות בזה. כמה קטן אנחנו מסוגלים להיות. אז איך אנחנו אמורים להסתדר עם כל הדברים הגדולים האלה בדיוק? זה גדול עלינו לא במידה אחת, לא בכמה מידות. זה עולם אחר. אנחנו לא שם בכלל. אנחנו אנשים קטנים, אנחנו קטנים, קטנטנים. כן, כל מה שאמרנו עד עכשיו זה לא אמור לחזק אותנו, זה אמור לייאש אותנו. אז כאילו, אז אני בכלל, טוב, אוקיי, הבנתי, אני לא בקטע. בסדר. עוד עד היום חשבתי שאולי משהו, לא, אני הבנתי, זה לא, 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 לא שייך אליי, זה פשוט לא בעניין. אני פשוט לא בעניין. תודה, תודה, בסדר, לא קרה שום הכל. עצור, אבל זהו, זה מה שיש, עובדים מה שיש. זוכים הבאנו את בנזאי. בנזאי אומר, עבר רץ למצווה קלה, קבע חמורה. הוא בורח מן העבירה. שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה עבירה. אומר הרבנו יני, אומר הרבנו יונה, גירונדי. זה כמעט 1,000 שנה. הוא מבאר אתם את המשנה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא נתן ביד האדם הרע והטוב. רק הבחירה לבד. אנחנו נדמה, אם אני רוצה לנושא מצווה, אם אני רוצה לנושא עבירה, מה הבעיה? ברגע, ככה, ככה. טעות. מי אתה שתעשה מצווה? מה זה, הקדוש ברוך הוא מחלק את הבצוותא איתו ביחד, להיות דבוק בו בכזה קלות, לבנות עולמות, עולמות נצחיים, מצווה אחת זה בניית עולמות נצחיים. לבנות עולמות נצחיים נותנים לכל אחד רק שבא לו? מה פתאום, למה שיתנו לך את זה? לעשות עבירה. עבירה זה מחריב עולמות. עולמות נצחיים, נזקים שאפשר לתקן אותם אחר כך. מה פתאום שיתנו לבדם לעשות את זה? כאילו, מה פתאום? למה, מה? עם כל הכבוד לנו, אבל מה נסגר איתנו שפתאום יתנו לנו לעשות דברים כאלה? לא לטוב ולא לרע. מי אנחנו? הקדוש ברוך הוא לא נתן ביד האדם הרע והטוב. רק הבחירה לבד. יש לנו את הזכות לבחור בין רע לטוב. לא לעשות רע או טוב. לבחור. כמו שנאמר, ובחרת בחיים. יש לנו זכות לבחור. מה זה לבחור? ואחר שבחר לו, אתה רק תחליט מה אתה רוצה. אני רוצה לעשות מצווה. או חלילה וחס, ההפך, אני רוצה, לא משנה מה אני רוצה, השם ישמור. זה מה שיש לך בידיים, לבחור מה אתה רוצה. ואחר שבחר לו, אם בטובה, אם הוא בחר בדבר הטוב, לעשות מצווה, אם בטובה הולך, והשם עמו, וכי יעשה מצווה אחת, מסייעת אותו לעשות אחרת. אתה תבחר, אתה תרצה לעשות טוב. תרצה לעשות טוב? הקדוש ברוך הוא יעזור לך לעשות את הטוב. אבל מי אתה שתעשה טוב? זה בכלל לא בידיים שלך. לנו נדמה, כן, טוב, זה גדול עליי, אני לא יכול לעשות. לא רק אתה, גם אתה לא יכול לעשות, וגם אלה שלפניך לא יכלו לעשות, גם גדולים לא יכלו לעשות. לך בידיים יש רק לרצות, ולרצות גם אנחנו הקטנים יכולים לרצות הכל. אנחנו יכולים לרצות מה שאנחנו רוצים, אבל אנחנו צריכים לרצות. זה מה שיש לנו בהם, לרצות. השאר זה הקדוש ברוך הוא עוזר. והוא ייתן לך מה שהוא ייתן לך לעשות. אבל אתה בידיים שלנו זה רק לבחור, לרצות. זה קל, זה לא קשה. לרצות. ועל זה נאמר ששכר מצווה מצווה. ולא שחס ושלום שזוהי שכרה. אדם שעשה מצווה, לא שהשכר שלו זה בעולם הבא יקבל עוד מצווה. לא, מה פתאום? יש עולם הבא, כי שכרה קיים לעולם הבא, יש שכר, למצווה יש שכר, מה זה שכר מצווה מצווה? אלא שרצה לומר שפרי מצווה מצווה ואוכל פירותיה בעולם הזה שמסייעת אותו לעשות מצוות אחרות. אתה בסך הכל צריך לרצות. אם תרצה, השם מסייע בידך, תוכל גם לעשות. עשית מצווה, עכשיו יש מצווה שעוזרת לך. אנחנו כבר יודעים מה זה קורה מצווה, מצווה זה עולמות, עולמות נצחיים, עולמות נצחיים. עולמות מפוארים. זה כבר יש לך בידיים. זה עכשיו כוח אדיר לעזור לך, לזמן לך עוד מצווה. ונמצא הקרן מתרבה וקיים לעולם הבא. שכר על המצוות בעולם הבא נקבל. אבל בעולם הזה איך נעשה מצווה? איך אני אעשה מצווה?
זה שאלה עליי, שאלה גם על הקדמונים. איך? קיבלנו את האפשרות רק לבחור, לרצות, לרצות, רק לרצות, זה הכל. שכר עבירה עבירה. אם בחר את הרע ועשה עבירה אחת, הקדוש ברוך הוא מתרחק ממנו. כבר אין צוותא, אין ביחד. אתה לא איתי ביחד, אתה מתרחק. ומניחו ומוסר אותו ביד טבעו הרע. וזה הפרי היוצא מן העבירה שמניחים אותו לעשות אחרת, ואין בידו יכולת לסור מן הדרך ההיא. כמה פעמים בן אדם מרגיש שהוא רוצה להשתנות והוא לא מצליח, מרגיש שהוא לא מסוגל. הוא עושה עבירה, הוא בוכה כשהוא הולך לעשות העבירה, בלב הוא בוכה. הוא שונא את עצמו שהוא עושה את זה. הוא בוכה כשהוא הולך לשם, הוא בוכה כשהוא עושה את זה, הוא בוכה עוד יותר אחר כך. והוא לא מצליח להשתחרר מזה. וזו הרגשה נכונה. הוא כבר מסור ביד זה, צריך המון לתפילות, המון מצוות כנגד זה כדי להצליח להשתחרר משם. אתה רחוק, איך אתה יכול לבד? יש לך משקולת אדירה, זה כמו שלוקחים בן אדם, כן, קושרים לו משקולת, הוא תצוף. הוא לא יכול לצוף, המשקולת שואה, שוק משקי, שוק... כמה שהוא ילחם, הוא שוקע. המשקולת מכריעה אותו. ואין בידו יכולת לסור מן הדרך ההיא, כי לא לאדם דרכו בשכבר בחר לו הדרך. עלית על הלילה לא נכון, אתה נוסע. זה לא שאתה הולך, הליין מסיע אותך, אתה עומד, הליין נוסע, ואתה מרגיש שאתה, אתה לא יודע מה לעשות. וזהו שנאמר, אוי לרשע, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. זה גמול ידיו עושה לו, זה לא... מצווה, מצווה, עבירה, עבירה. לנו יש רק את הזכות ואת החובה לבחור, לרצות. וזה, אמרנו את זה, זה מדויק בלשון של בן עזאי אומר, אבה רץ לדבר מצווה. הוא לא אומר, אבה עושה מצווה קלה כבחמורה. תעשה מצוות קלות כמו חמורות, אל תזדבר. הוא לא אומר ככה. הוא אומר, אבה רץ. מה זה רץ? רץ, למה אנחנו רצים? ככל שאנחנו רוצים משהו יותר, אנחנו הולכים לשם יותר מהר. ואם אנחנו מאוד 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 רוצים, אז אנחנו רצים לשם. ריצה זה מלשון רצון. ריצה מבטא רצון גדול להשיג את הדבר. למה אתה רץ? כי אתה מאוד רוצה. אתה פשוט כל כך רוצה, אתה לא מתאפק, אתה רץ, אתה טס לשם. יש דבר שאתה לא רוצה לעשות, אתה הולך ליד, ליד, בקושי אתה זז. צריכים לגור בנו, לך כבר, נו. אתה לא רוצה. ריצה מבטא רצון. ורץ לדבר מצווה. המצווה אם תצליח או לעשות או לא לעשות, זה סייעתא דשמיא מלמעלה. זה לא מסור אליך. לך מסור לרוץ. בוא נראה אם אתה רוצה. אתה רוצה או לא רוצה? אתה רוצה, רוץ. הקדוש ברוך הוא מסייע אחר כך. ורץ לדבר המצווה, זה מה שנמסר לנו, ככה מסביר רבנו יונה, זה עומק המילים שלו. ורץ לדבר המצווה, תרצה, זה מה שמסור לך בידיים, רק לרצות. לרצות, גם דרדסים כמונו יכולים. אנחנו פיצים, קטנים. אנחנו מרגישים שככה מכיר את עצמו. אין לי כוחות, אין לי כוחות, אין לי כוחות. נכון, אתה צודק, אתה צודק. אנחנו צודקים, אין לנו כוחות. נו בסדר, אין לך כוחות, אבל רצונות אין לך. למה אתה לא רוצה? תרצה, לפחות תרצה, תשאף, תרצה, תרוץ. זריזין מקדימין, כן, פה הזריזות הזאת למצווה, זה העומק של המצווה. כי אם אתה מזדרז למצווה, זה אומר שאתה רוצה את המצווה. אתה רוצה את המצווה, אתה תזכה במצווה. אבל אדם שיש לו מצווה לעשות, הוא אומר, טוב, מחר, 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 מחר. גם מחר זה לא יהיה. לא שהיום זה לא יהיה, גם מחר זה לא יהיה. לא יהיה. הווה רץ לדבר מצווה. אל תאמר לך שאפנה אשנה. אל תאמר לך... מי שאומר, בא לו ללמוד עכשיו שעה. ישר העצה אומר לו, אתה צודק, מאוד חשוב, אבל עכשיו קצת לחוץ, מחר בעזרת השם. מובטח שגם מחר זה לא יהיה. סגור, תבדקו, לא יהיה מחר. ואתה דוחה, איפה הזריזין מקדימים? אם אין... אם היום מציעים לך עכשיו מפעל הפיס, אתה אומר מחר? איפה, איפה? איפה חותמים? עכשיו אני הולך, איפה? אתה רוצה, אתה רוצה עכשיו, למה מחר? למה מחר? אם אתה לא זריז, זה אומר שאתה לא רוצה. אתה לא רוצה, גם מחר זה לא יהיה. לא יהיה. פה היצר תמיד תופס אותנו, כן? היצר הרע, כן, הוא יודע, יש דברים שהוא... יש לפעמים, רוב הדברים שאנחנו בדרגה, כל אחד בדרגה שהוא נמצא בה, היצר הרע יודע שהוא לא יכול להגיד לו, אל תעשה. מדתי. או גם אדם שלא דתי. יש דברים שהוא שומר. יש דברים שהוא שומר, בדברים האלה יצר לא יכול להגיד לו, אל תעשה, כי הוא יעשה, הוא עושה. איפה היצר תופס אותו? אמרנו, תעשה, בטח תעשה. אבל עכשיו קצת לחוץ, אחר כך. עוד 5 דקות נשמה, תבוא אחר כך. מחר. אם קרה לכם פעם שמישהו בא לכם עם נושא חשוב לתרום צדקה,
ואמרתם לו, תשמע, זה חשוב, אבל אין לי פה הרגע עליי. מחר, בעזרת השם, אני אבוא, אני אשים בקופה, אל תדאג. אני... תבדקו אם קרה לכם פעם דבר כזה, לא באתם מחר. לא באתם מחר. לא יקרה. היצר פה תופס אותנו. איפה הוא מקרר את הרוצה? זה מה שיש לך בידיים. לעשות, לא לעשות, זה לא בידיים שלך. מי אתה שתעשה מצווה? מי אתה שתעשה עבירה? מה זה בידיים שלך להחריב עולמות או לבנות עולמות? מה פתאום? למה שיתנו לך דבר כזה? אומר בעולם, אני רוצה שאתה רוצה. זה מה שיש לך בידיים. אתה רוצה, אז אני אעזור לך. היצר רע פה תופס אותנו בזריזין, לכן הזריזין זה כזה חמור. זריזין מקדימים, כשאתה מזדרז למצווה, יש לך, עכשיו. עכשיו. סוף האוכל, גומרים לאכול. טוב, ברכת המזון. טוב, שנייה שירותים, שנייה יש לי טלפון, שנייה יש לי זה. אבא לי, אתה לא תגיד ברכת המזון. אתה לא תגיד ברכת המזון בסוף. זה מה שיקרה. למה טלפון יותר חשוב? גמרת לאכול, לאכול, אמרת גם כן אחר כך. למה ברכת המזון אחר כך? גמרת לאכול, תברך. קודם כל מברך. תמיד בחיים נתרגל. קודם כל עושים מה שחשוב. אחרי זה, כן, מה שצריך. קודם כל עושים מה שצריך. אחרי זה עושים מה שרוצים. היצר הרע אומר, לא, לא, תעשה כמו מה שאתה רוצה, אחרי זה מה שצריך, אחר כך, אחר כך, אחר כך, אתה דוחה. הרי אמא תמיד אמרה לנו, אמרתי לך ואמרתי לי שתעשה ולא עשית בסוף. זה עבירה שכיבוד הורים. אמא אמרה לעשות, ולא שלא רציתי, רציתי, אמרתי אחר כך, אחר כך, אחר כך, אחר כך. לא נהיה כלום מזה, לא יצא שום דבר. עברת על כיבוד הורים. איפה הייתה הנפילה? בתחייה. היה לך מצד כיבוד אם. רוץ! למה אחר כך?